זה לא ארבע, זה שרקן. מהשבוע? השבוע החמישי, אני יורד בין... איפה ה... עשה תמונה. איפה הקריאה אחרית, אני לוקח שמאלה, הוא מתחיל לרדת לכיוון הר הירדן, נכון רשי שם. כן. כאילו, תמונה. הוא קצת אחרי את הכביש, ארבע בצהריים, כאילו ערב, מלא אנשים. משפחה של נמיות חוצה את הכביש. באמת? זה משהו מדהים, אתה לא תאמין. בחיפה הוא איזה. עשה תמונה אחת עכשיו. שלוש נמיות.